ללהקה שלי קוראים מיינסטרינג. אנחנו מנגנים הרבה מאוד סגנונות ביחד, העיקר הוא לא לעשות את מה שרגיל, מגוונים ככל שאפשר רק בשביל ללמוד יותר אחד מהשני. הרעיון של הפרויקט זה פשוט לשלב את היכולות שלנו ואת הסגנון האקטואלי של המוזיקה עם הטקסטים המקורות. כשמשלבים את זה עם לחן, זה כבר עולם אחר לגמרי, וגם כאן מאריאל הורוביץ למדתי המון ואני עדיין ממשיך ללמוד. זה נורא מרתק לבוא למפגשים ולראות כל פעם משהו חדש שאפשר לעשות עם טקסט כתוב ואיך לקשר בין הטקסט למנגינה. כמובן, נשמח אם זה ייתן דוגמה לאנשים שאפשר לעשות עם טקסטים כאלה, דברים כל כך משמעותיים. ודוד ואנשיו בירכתי המערה יושבים. ויקם דוד, ויחרוט את כנף המעיל אשר לשאול בלט. ויקרא אחרי שאול לאמור, אדוני המלך, ראה גם ראה את כנף מעילך בידי. כי בחורתי את כנף מעילך ולא הרגתיך, דע וראה כי אין בידי רעה ופשע, ולא חטאתי לך.